עם ישראל, אני פונה אליכם כדי לתאר בפניכם משהו, סיפור, סיפור נוראי. שואלים אותי למה אני הולכת ללוויות של נפגעי פיגועים, שנים. הולכת. וואו, אתם לא יודעים איזה קשה זה. אתה הולך וחם לך, ואתה לא באמת מכיר את המשפחות, וזה לוויות המוניות, וכולם מאוד מאוד בוכים. ואני הולכת ללוויות האלה כדי לזכור מי אני, מה אני, מאיפה באתי, ולאן אני הולכת. ואני רוצה לספר לכם מה היה היום בהר הרצל. היה מאוד חם היום, במפתיע, וכולם ככה מזיעים, ואלפים של אנשים. בתוך המקום הזה, הם מוצאים לתת כבוד. הם נותנים פתאום כבוד לחברי כנסת, לא משנה מאיפה. מתן כהנא היה שם. מפנים לנו מקום, ומי אנחנו בכלל? ואתה בכלל רוצה שיפנו מקום למשפחה ולצער, ואתה לא רוצה שיפנו לך מקום כי אתה שום דבר. ובתוך המקום הזה, אתה שומע את הדברים הבאים. ואני אומרת לכם, נכנסתי היום לכנסת, שאלתי את עצמי, מה אני עושה פה בשם כל השמות? איך יכול להיות שאני יוצאת מהר הרצל, הר המנוחות, שבו סבא לשני נכדים אומר את הדבר הבא? אני פשוט באתי לספר לכם מה היה שם. יד אחים לכם שלוחה, הנוער איך אביב, על דגלנו כולכם חנו מסביב. אומר אלעזר שטרן, זה המנון בני עקיבא, עוד לפני המנון בני עקיבא, זה דבריו של הרב קוק, שמה שאיחד את היסטוריית עם ישראל, עוד קודם, מה שאיחד את עם ישראל לפני הכל, באמת לפני הכל, ריבון כל העולמים, זה קידוש השם וההבנה שאנחנו בעם הזה, במדינה הזאת, בשם המורשת ולא בשם שום דבר אחר. אומר סבא של שני נערים נרצחים שפוצפץ מוחם אתמול בתוך הרכב, והוא אומר לנו שאנחנו צריכים לשמוח. אני, כל הגוף שלי רועד מבכי. אני לא יכולתי לשאת את זה. אני לא יכולה לשאת את הצער הזה. זה צער שהוא בלתי רגיל. ואני חושבת שלא סתם מתן כהנא הגיע ללוויה הזאת, ולא סתם מי שהגיע, הגיע. אנחנו מגיעים ללוויות הללו כדי לזכור מי אנחנו. אם אנחנו נגיע ואנחנו נראה את הצער הזה, אנחנו נתחזק, אגב, איש-איש, באמונתו, בדרכו ובצדקת דרכו. ותוך כדי, אתם רואים את כולם, הרב עמר, הרב הראשי, והרב לאו, וכולם מכירים את המשפחה הזאת, ואת מתיישבי הר ברכה, ונמצא שם ראש מועצת שומרון, שמזכיר לנו את כוח ההתיישבות, ואת תפארת המדינה שלנו. כמעט שכחנו, אסור לנו לשכוח. ובגלל זה צריך ללכת, צריך ללכת ללוויות האלה, וקשה ככל שזה יהיה, והכי קל להישאר בכנסת. יכולנו לאכול צהריים, להתערבב שם בתוך החדר אוכל עם כולם, ולהיות נחמדים, ולא לדעת שזה קורה כאן רבע שעה נסיעה. שאתם רואים את המשפחות מפורקות, מפורקות, ומתוך הפירוק הבלתי נתפס הזה, הם מרימים את הראש, אתם יודעים, ביום, בתהילים, הפכת מספדי למחול, זה ביום שני של תהילים של יום שני, אני לא זוכרת בעל פה, אבל אני מקפידה לקרוא. אף פעם לא הבנתי איך אפשר להגיד, הפכת מספדי למחול לי. באיזה גדולה ובאיזה קידוש השם עומדים משפחות נרצחי הפיגוע, וכל מה שהם אומרים לנו לעם ישראל, תתחזקו, לכו לתפקידים משמעותיים בצבא, תיישבו את הארץ המפוארת הזו שלנו. אז אנחנו כאן בכנסת עסוקים באופוזיציה קואליציה. וואלה, אני מסוגלת להבין את זה, באמת. אמרתי לכם בנאום הראשון שלי, איזו זכות אדירה יש לנו להיות פה. אתם בכלל לא מבינים את זה. כל אחד מכם, אחד מתוך 120 אנשים שמייצגים את עם ישראל, את אזרחי מדינת ישראל, כל אחד מכם הוא בבואה של קבוצה בחברה. ואנחנו תפארת גם של מיעוט. ולכל אחד יש כאן ייצוג. אנחנו לא נותנים רק למי שיש לו 40% בחברה להיות מיוצג בו. קבוצות מיעוט מיוצגות כאן בכנסת. אז ביום הזה שאלו אותי, את לא מגנה את מה שקרה בחווארה? אמרתי להם, לא היום, מחר, היום לא. היום לא, כי היום
הבמה, כל הבמה היא לשני אחים תכולי עיניים שנוסעים ברכב שלהם ונורים בראשם, ומישהו מתוך המערכת צריך לדפוק לאימא אחת בדלת ולומר לה שאיבדה את שני הבנים שלה, כי אנחנו איבדנו את ההרתעה. ואתם יודעים משהו? זה גם לא משנה מי אשם, אנחנו, אתם. לקחת את ההחלטות האלה זה כל כך קשה. אנחנו יושבים לפעמים בוועדות חוץ וביטחון, שומעים דברים קשים. אני לא מקנה בנתניהו ראש הממשלה, לא מקנה בך אדוני. ההחלטות האלה הקשות, כן לעשות, כן להשיב, להכיל או לא להכיל, יש לנו כל כך הרבה על הכתפיים, והאחריות היא אדירה, גם שלכם, גם שלנו, או להפך. אז לא היום, היום אני לא מגנה. היום אני רק מכילה את משפחות קורבנות הפיגועים, ואני מקדשת את כוחם של חיילי צבא ההגנה לישראל, שהשם ישמור אותם, שישובו בשלום, שכל אחד שיושב פה יודע שמסוכלים פה פיגועים לילות כימים עם החיילים הגיבורים שלנו. אז לא היום, לא היום, בבקשה, היום אני לא מגנה. היום אני רק שולחת מסר מאחד לעם ישראל הגיבור על תפארתו, על מורשתו, על המקום הקשה שהוא קם ממנו. זה היום. מחר, מחר נמשיך לריב, מחר נמשיך להתווכח, מחר נגנה יותר או פחות, אבל לא היום. חברי הכנסת, כעת יאמרו את